ולמחרת הצטרכנו הלאה לנסוע, הלכת. אז אף אחד לא רצה לנסוע, חולים, אמרתי לי, לא אכפת, אני כן ניסע איתה. אז נסעתי, ובתי באנו לזה, היה אוטו מסע גדול, גבוה. ופתאום הם אומרים, מפליגה כמנן, אווירונים באים. וזה היו אווירונים אמריקאים, והם יפשטו, ואס-אס תקף במקום נרגע. אני לא יודעת מאיפה היה לי כוח, ואני מאוטו מסע כזה גבוה קפצתי ככה לרצפה עם הילון כוחי, ורק ידעתי להגיד שמע ישראל, שמע ישראל, זה אני זוכרת. והרבה ברחו. זה היה המסע, אוטו מסע של החולים. ואני הרמתי הכל, זה היה מסביב מלא כדורים, מלא חורים, חורים מסביב. ומי ברח? ברח, והאסס אחת נרגע, ואחת היה פצוע, ומאיתנו לא קרה שום דבר לאף אחד. אז נשארנו, היינו אולי 25. אז הוא אמר, עכשיו אתם הולכים לברק, לשוינה. מי אמר את האסס? אסס. הם היו כמה. ושם ישנו, ובבוקר הוא אמר, עכשיו אנחנו ניקח אתכם לבאואר, לאיזה... בשביל לבות שם. כן, והוא לקח אותנו ליער. איך הגענו ליער? הוא התחיל לראות. ואחד אחרי השני, ומי היה יכול ללכת? היה צריך לחסות אותם. וככה הוא הרג 19. ואנחנו נשארנו שלושה, אני ולולה לרר וטפניה, זאת ההונגריה. והחייל היה הונגרי. ושיהיה? כן. אז היא ביקשה אותו שייתן לנו לחיות. אז הוא אמר, מתי אתם יכולים ללכת? אתם יכולים ללכת. ונתן לנו עוד חתיכה לחם. ואמר לנו, אל תלכו בכיוון הזה, תלכו בכיוון הזה, ושפה אמריקאים באים ויש מלחמה.